אז ברוכים הבאים לסטודנטים, למרצים ולאורחים. אני רוצה לפתוח הפרספקטיבה המדעית היא שיטה ליצירת עומק בציור שהתפתחה בתקופת הרנסנס בפירנצה. הפרספקטיבה הזו מתיימרת לתאר את המרחב באופן המדויק ביותר, וזאת על ידי שימוש בכלים מדעיים ועקרונות מדידה, וכדי ליצור מרחב שמתאים באופיו לדרך בה בני אדם רואים את העולם. השיטה הזאת עושה שימוש בכלים טכניים שונים ובמדידות וחישובים מתמטיים ופיזיקליים, וכדי ליצור אשליה של מרחב בעל עומק כפי שהמציאות נתפסת, או כפי שנדמה שהמציאות נתפסת. אחד הכלים המרכזיים והחשובים ביותר בפרספקטיבה היא השימוש בנקודת המגוז. נקודת המגוז היא נקודה במרחב אליה מתנגזים כל קווי הפאות. רבותיי, אני בוחר לפתוח בהסבר על פרספקטיבה כמטאפורה המנסה להרער במשהו את ההנחה כי מעשה התיעוד מהווה אמת של המציאות. האם החלטת הבמאי להציב מצלמה בנקודה או בזווית מסוימת בתיעוד משפיעה וקובעת סוג של אמת? האם לקביעת פרם סגור או פתוח יש היכולת להשפיע על הבנתנו את הממשות? ניסו אפקט קולשוב לימד אותנו שחיבור בין שני שוטים יכול ליצור רעיון חדש שלא היה קיים בשוטים המקוריים. למיטב הבנתי, המשמעות היא כי חיבור בין שני שוטים מייצר מציאות חדשה. האם תהיתם פעם אם קיימת מציאות אובייקטיבית או אמת מוחלטת? האם אנו מחפשים מציאות או אמת שכזו? אני משער שכן. למרות שחשוב להבין שגם אמת כזו קיימת, אי אפשר לתפוס אותה על ידי החושים, על ידי ההבנה, הדמיון או כל כלי אחר של התודעה, מכיוון שכל תפיסה, כל תודעה, תובנה, דמיון, תחושה, היא מראש סובייקטיבית, כולל התפיסה שקיימת בכלל מציאות אובייקטיבית. כלומר, הרעיון שיש מציאות אובייקטיבית הוא בעצמו לא אובייקטיבי. מה היחס בין המציאות לבין המרחב והזמן? האם ישנם אספקטים של המציאות שאינם מתקיימים במרחב או בזמן? האם כל דבר שקיים, קיים במקום מסוים ובזמן מסוים? האם המרחב והזמן הם חלק מהמציאות או רק חלק מהתפיסה של בני אדם את המציאות, כפי שטען אמנואל קאנט? תרשו לי רבותיי לחזור למציאות, ליום העיון הזה, ולזכור כי המעשה שלנו, כלומר מעשה האומנות, הוא ביסודה סוג של מניפולציה, כל אחד ואחת מאיתנו, בראו עולם אלטרנטיבי, לזה הקיים והמכונה מציאות. אני משוכנע כי הולך להיות לנו יום מעניין, פורה ובעל ערך ותובנות, ואני רוצה להודות למרצים אפרת שלם, תודה להעיר לב, וכמובן להגור שיף, שרבדו קשה כדי להשאיר את המציאות של כולנו. תודה רבה ויום מעניין. היי, בוקר טוב. אני שמח שבאתם, ואני מאוד מאוד מקווה שיום העיון הזה באמת יעשיר אתכם במשהו. זאת כבר מסורת, המשכה של מסורת שהתחילה ביוזמתו של ראש המחלקה, פרופסור דודו מזח, לפני שנתיים. יום העיון הקודם שארגנו אפרת ויעיר, שהתעסק בהם, עבודה דוקומנטרית בקונטקסט חברתי, התקשר למחאה החברתית של אותם ימים. העיתוי ליום העיון הזה הוא עיתוי כללי מאוד. הרצון לעסוק בקולנוע היברידי היה קיים, אין לו שום קשר לסנסציות תקשורתיות מהזמן האחרון. תערובות, חיבורים והכלאות בין חומר המגדיר את עצמו כדוקומנטרי לבין חומר בדוי במוצהר קיימות משחר ימי הקולנוע.
מאז פלארטי וריפשטנשטל ועד הקולנוע הדוקומנטרי, המוקומנטרי והריאליטי הטלוויזיוני של ימינו, נוצר מרחב עצום של עשייה קולנועית מרתקת, אם גם לעתים קשה לעיכול למי שעדיין צריך ומחפש גבולות ברורים שיתחמו בין אמת במרכאות לבדיה. ואגב, אני לא נמנה עם אלה. אבל בצד היותר פרובלמטי של ההיברידיות הקולנועית נמצא תחום המכונה אנימציה דוקומנטרית או דוקו-אנימציה. החיבור הכפוי לכאורה בין מניפולציה גרפית של מסך והטיפול בדוקומנט הופך סוג כזה של סרטים למאתגרים במיוחד. הן ליוצרים והן לקהל. עם הפרובלמטיקה הזאת בחרנו להתחיל את יום העיון שלנו. וההרצאה הקצרה שלי תוביל לסרט קצר, שנקרא התפרים מדברים, סרט הודי, שאני חושב מייצג היטב את הפרובלמטיקה הזאת. הפעולה התעודית מתחילה מראיה, עובדה, פיסה חלקית של מידע, נקרא לה המסמך. על פי טענתו של מפעיל הפעולה התעודית, במקרה שלנו יוצר הסרט הדוקומנטרי, המסמך מייצג מציאות כלשהי, שרק באמצעות הפעולה התעודית תחשף לעיני הצופים, והצופים משתכנעים שחשיפת המציאות הזאת חשובה להם, אולי לאנושות כולה. הם מעוניינים בה, המעקב אחרי השתלשלות הפעולה התעודית יוצר את ציר הזמן של הסרט. בדרך כלל הפעולה התעודית לא מנסה לשכנע את הצופה באמיתות המסמך, באובייקטיביות שלו, באותו חף ממניפולציה. למעשה, בחוזה הבלתי כתוב בין הדוקומנטריסט ובין הקהל, מוסכם כי המסמך הוא פיסה שנלקחה ממציאות אותנטית. כמובן שעצם הצגת המסמך כנקי במרכאות, כבר יש בה יותר משמץ של מניפולציה, מכיוון שהצגה כזאת מתבססת על בידול ברור וחד, בין אינפורמציה אמיתית במרכאות לאינפורמציה בדיונית. אבל לא רק שבידול כזה הוא עניין מפוקפק, אלא שברוב המקרים שאני קורא להם הפעולה התעודית, בוחר היוצר, כאמור בהסכמתו של הקהל, להתעלם משורה שלמה של פעולות מניפולטיביות שבדרך שבוצעו לצורך טיפול וחשיפה של אותו מסמך אמיתי לכאורה. התחקיר סלקטיבי, ההפקה סלקטיבית, צילום סלקטיבית, עריכה סלקטיבית, וכמובן הוספת אלמנטים חיצוניים כמו מוזיקה, קריינות וחומר עזר להעצמת התוכן, להעצמת תוכנית. אבל כל זה ברור ומובן ומתקבל על הדעת, משום שגם יצירה בעלת יומרה דוקומנטרית בסופו של דבר שואפת לגעת ברגשותיו של הצופה. ולפיכך, לא רק שהיא סלקטיבית בלית ברירה, אלא שהיא אף נוטלת לעצמה ללא שום היסוס כלים מניפולטיביים, שהם כביכול בלעדיים רק ליצירה בדיונית. דהיינו, סימון גיבור, העלתו על ציר זמן נרטיבי, בניית תחנות תדלוק דרמטיות, ובאופן כללי, יצירת הזדהות רגשית. לכן בדיבור על טשטוש גבולות יש יותר מקורטוב של דוגמטיות, ואני אומר את זה על אף שכמה מחברי הטובים ביותר הם דוקומנטריסטים, כי כפי שכבר טענתי, האפשרות ללכלך את האמת באמצעות פיקציה היא לא עוד אופציה, היא הכרח, היא תנאי הכרחי בתהליך היצירה, כל יצירה, לא רק יצירה קולנועית, גם יצירה שיוצרי המצירים שהם שואפים להגיע קרוב ככל האפשר למבט אובייקטיבי טהור, מצב שהוא כאמור בלתי אפשרי. אבל אם נשפוט את היצירות המוצגות לנו על פי הצהרת הכוונות של היוצר, או אז נוכל לסרטט סקאלה שבצידה אחד קיימת השאיפה למבט אובייקטיבי מוחלט, ובצד שגנגד בדיה המשוחררת לחלוטין מכל זיקה למציאות. אגב, לדעתי גם מצב כזה לא יכול להתקיים.
בצד של הבדיה, נטולת היומרה והחפה מייסורי מצפון נמצאים בין אם ירצו בכך היוצרים ובין אם לא סרטי האנימציה. ההסבר לכך פשוט. סרטי האנימציה, מכיוון שהמרכיב הוויזואלי שלהם הוא תוצאה של עבודה גרפית, ציור, מידול, ידני, ממוחשב, בהכרח לפחות 50% מהם נשפכים ישירות מתוך דמיונו של היוצר. לכן אני חייב למקם אותם בצד המנוגד של הסקאלה, בקצה המרוחק ביותר מאותן יצירות שמכריזות על עצמן כדוקומנטריות. אלה שם ואלה פה, וקילומטרים מפרידים ביניהם. אם כך, איך אפשר בכל זאת לכופף את הסקאלה הזאת? איך ניתן לחבר בין הקצה השואף למבט אובייקטיבי לבין הקצה שבו נשבעים אמונים לדמיון הפרוע? הרי לפחות לפי התיאור שנתתי לכם עכשיו, מדובר בפרדוקס. זיווג לא הגיוני, החלאה כפויה בין שני יצורים ידידותיים, נוחים ורגילים בהחלט, על מנת ליצור מפלצת משונה או מסורבלת. אבל לאמנות זה לא כימיה אורגנית, וליצירה אומנותית אין, ואסור שיהיו תבניות, כללים, חוקים ומגבלות ג'נריסטיות. אי לכך, במשך השנים, בכל זאת נולדו לא מעט בני כלאיים קולנועיים מוזרים, שמתויגים תחת ההגדרה הפרדוקסלית, אנימציה דוקומנטרית. לחלקם, אני מודה, יש חן וקסם רב, דווקא בגלל שהם בני כלאיים. הפריקים הקולנועיים האלה, שבשנים האחרונות הופכים לסוג של בונטון בקרב יוצרי האנימציה ושוחריה, עשויים בדרך כלל באופן שהמסמך מוטמע בפס הקול, כלומר פס קול אמיתי, עם או בלי תוספות, והוא מודבק לסינמטוגרפיה גרפית. ההדבקה הזאת יוצרת איזשהו ניגוד, דיסוננס, שיכול להיות מפתיע או משעשע, הוא בדרך כלל נוטה לכיוון ההצחקה. ראו למשל סדרה מאוד מוצלחת שנקראת קטעי שיחה, שנעשתה באולפני ארדמן בסוף שנות ה-70, ובמיוחד סרט קצר שביים פיטר לורד שנקרא סיפורי מלחמה, ומצחיק חכם, לא מצחיק וולגרי. ודרך אגב, הסדרה הזאת מבשרת את וולס וגרומית, נדמה לי שאת האנימציה גם ביים ניק פארק. יש גם נטייה לשקיעה כבדה בשמלץ, הדוגמה שלי היא ניסיונותיהם החלוציים של מי שזוכר, ג'ון ופייט' הבלי, שהקליטו את הילדים שלהם בחדר הילדים הפרטי שלהם, והדביקו להקלטות האלה אנימציה. אנחנו מדברים על שנות ה-60. כמובן שיש גם אפשרות שהמסמך ישמש כחומר גלם לאנימציה עצמה, על ידי שימוש בסטילס, בטכניקות של פיקסילציה, וכמובן, כמובן, כמובן, רוטוסקופינג. וכאן אני רוצה לגעת בבעיה נוספת, ששני סרטי האנימציה הדוקומנטרית שהבאנו ליום העיון הזה, התפרים מדברים, שתראו מיד, וריין, מדגימים היטב. אם יצירת סרט דוקומנטרי מתבססת על הפעולה התיעודית, והמסמך הוא הסיבה הקיומית ליצירתו, הרי צריכה להתקיים בו האקסיומה שעליה דיברתי בפתח דבריי, הצורך לשכנע את הצופים בחשיבותו של המסמך, והובלתם לאורך תהליך חשיפתו. אז האם ייתכן סרט דוקומנטרי שבו היוצר לא רק שלא ייתן את הדעת לפעולה התיעודית, אלא אפילו ינסה להפריך את המסמך, או לחילופין, למסמס אותו, עד שיהפך לשולי בתוך היצירה הקולנועית שיצר. ואכן, זה לדעתי ניתוח נכון והוגן של התוצאה בשני הסרטים שתראו. ייתכן שאי אפשר אחרת. בשני הסרטים, שלדעתי מייצגים היטב את הפורמט המכונה אנימציה דוקומנטרית, המסמך רק משמש כפלטפורמה למפגן אור קולי. הם עשויים לעילה, עיצובם מקורי מפתיע, הם עשויים באופן מוקפד מאוד, מדויק, הרצף האנימטיבי מרשים ומעורר התפעלות. והמסמך, מה עם המסמך? כדאי להזכיר כאן, כי קיימת טענה בהחלט לא חסרת ביסוס,
שסרט אנימציה לעתים דורש שהתייחסו לציר הזמן שלו כפי שמתייחסים לציר זמן ביצירה מוזיקלית. דהיינו, לדלג על פרשנות תוכנית ולצלול ישירות אל תוך החוויה הרגשית. האסתטיקה של הרצף אמורה לפעול את פעולתה על הצופה ללא תיווכה של מערכת אינטלקטואלית מילולית. כמובן שדרישה זו, במצבים קיצוניים, מציבה את הצופה מול מופע של זיקוקי דינור. מופע מרהיב, אבל מופע שיכולתו להשאיר חותם על הצופה מוטלת בספק. בתפרים מדברים, התפרים מדברים, ראינה יוצרת הסרט פליטים פקיסטנים שבאחת ממלחמות הגבול בין הודו לפקיסטן בשנות ה-70 עברו להודו, ושם אחרי תלאות ונדודים הקימו סדנה מיוחדת במינה להריגה, רקמה וייצור בדים דקורטיביים. המסמך כמקובל הוא הפסקול שבו מוסרים יצרני הבדים את סיפוריהם. לקולות הגיבורים נוספו אפקטים שנועדו אולי להוסיף ממד ריאליסטי לאנימציית הטקסטיל החיננית המופיעה על המסך. ולרוע המזל, קולות המטוסים, פעמוני הגמלים, הרכבות, המשרוקיות של שוטרי הגבול, במקום שישמשו קישוט ריאליסטי תמים, פוגמים במידה רבה בתוקפו של המסמך, אבל לא זאת הבעיה. מהמסמך לא נשאר הרבה, משום שמוקדם מאוד במהלכה של היצירה הדוקו-אנימטיבית הזאת, ברור לחלוטין כי סיפור ברכתם של אומני הבד, איבוד ביתם ורכושם, טרגדיה אמיתית, עקירתם מאדמתם, יש שם באמצע גם סיפור עם רעידת אדמה, פליטות, המאבק לשרוד וההפי אנד בסוף, כל המסמך המקווץ והאינטנסיבי הזה אינו אלא תותח שנועד לשגר זיקוקי דינור. וכאן מוסיפה נינה סבנני יוצרת התפרים מדברים, חטא על פשע, לדעתי. לא רק שהיא משעבדת את הפעולה התיעודית באופן טוטלי לאסתטיקה של המסך, אלא שהיא אף בוחרת להעלים סיפור אנושי של אסונות וסבל תחת חיפוי אנימטיבי של צורות וצבעים משובבי לב ועין. העיקר שיהיה לנו כיף. ואני לא יודע איך אתם, אבל לי מאוד מאוד קשה עם הגישה הזאת. ולדעתי, הניתוח הזה נכון גם לגבי ריין, אבל את עבודת הניתוח לגבי הסרט, לגבי ריין, שבטח רובכם ראיתם, אני אשאיר לכם. אז נראה עכשיו את התפרים מדברים. אז בוקר טוב, תודה גור על ההזמנה. אני באמת דיברתי והצגתי את הספר הזה בכל מיני פורומים, כולל כאן בבצלאל, לא מזמן, אבל אני אף פעם לא באמת ניסיתי לענות לעצמי על השאלה, איפה הבדיה, איפה הדמיון ואיפה המציאות, כי אני התייחסתי לזה כאוטוביוגרפיה אובייקטיבית שלי, אבל היא לא ממש לגמרי אובייקטיבית, ולצורך המפגש איתכם היום אני ניסיתי באמת לברור, כי כל התהליך היה אצלי פשוט אינטואיטיבי. אבל אני, להכין את עצמי להיום, הבנתי שבאינטואיציה הזו היה הרבה היגיון, היה הרבה היגיון פנימי. אז כדי רק טיפה להרחיב את הנושא של הספר, הוא ספר ששמו הדור השני, כי אני הרגשתי שאני רוצה לספר את סיפור הדור שלנו, הדור השני, הדור שלי, לא רק את הסיפור שלי אישית. אני גם הבנתי מאז שאני בארץ, ומאז שיש סביבי אנשים יוצרים ששייכים לדור הזה, באופן ישיר, שיש קווי דמיון גדולים בינינו, והרגשתי שיהיה מעניין שאני אספר את הסיפור, מצד אחד. מצד שני, אני גם הבנתי שלספר אותו הולך להיות תהליך של צלילה ואינטרוספקציה מאוד מאוד עמוקה, דבר שלא עשיתי בעבר, ושזה יחייב אותי לחשוף דברים,
קודם כל, בפני אבא שלי, שחי, הוא הולך להיות בעוד שבועיים, בן 88 בבריסל. זה אחד. ואלה דברים שלעולם לא דיברנו עליהם, הוא ואני. ובעיקר, הסבל שלו היה כה גדול כל חייו, שהוא לא הבין שגם לנו קשה סביבו, וגם לא העזנו לומר לו, כי בין לסבול מאבא ולסבול מהיטלר שלוש שנים במחנות ריכוז, יש קצת הבדל. ופשוט זה נושא שפשוט לא נגענו בו. הייתי מהלך על ביצים סביבו כילד, כנער, וגם כאדם בוגר, תמיד לבדוק שאני לא פוגע בו, שאני מרצה אותו, שהוא גאה בי, ושהכל בסדר על פניו. אבל הכל לא היה בסדר בפנים, וזה הסיפור שאני מספר, ולכן כותרת המשנה של הספר היא דברים שלא סיפרתי לאבא, ואני הולך לסכם בחצי שעה תהליך של למעשה לקח לי כמעט 10 שנים. 10 שנים שבמהלכן הדבר הראשון שעשיתי היה לחפש, כמובן שלא ידעתי לתת לזה כותרת, מה הם כל הזיכרונות שלי, איפה כל הזיכרונות שלי, איפה הזיכרונות האובייקטיביים והזיכרונות הסובייקטיביים, וכמובן צריך סביב המילה אובייקטיבי וגם סובייקטיבי לשים מחאות כפולות וגדולות ועבות בפונט מאוד מאוד סופר בולד. קודם כל אני במשך 10 שנים עסקתי בכתיבת יומן אישי סודי. מה זאת אומרת סודי? אף אחד לא רצה לקרוא אותו. אני לא רציתי לתת אותו לקרוא כמובן לאף אחד, אבל אני הרגשתי שמשהו מעיק עליי מאוד מאוד. עברנו הרבה טראומות משפחתיות. אני לא הייתי בבוכנוולד, אבל אחי הצעיר התאבד והתחיל אצלי תהליך של שאלות, שהגיע לשלב שהייתי חייב לשחרר את זה קודם כל לעצמי, כי אשתי פשוט, ששותפה להרבה דברים, פשוט ביקשה שאו שאני אלך לטיפול או שאני עושה משהו, אבל היא כבר שמעה מספיק את סיפוריי והחלטתי שאני כותב יומן. והיומן הזה, אגב זה היה יומנים, לא רק יומן אחד, זה העדות האובייקטיבית ביותר הראשונית שלי. אני כתבתי כ-300 עמודים בצרפתית, בכתב יד צפוף, וזה היה, כדי לומר את זה במילים עדינות, הפח זבל של הנשמה שלי. אני פשוט ירדתי על כולם רצח, ניסיתי לנתח ולהבין כל הכעסים שהיו לי על הוריי ועל היטלר ועל עצמי, הכל שם בפנים. לא תספיקו לקרוא הכל, כי אני מעביר שקופית. אתם גם רובכם לא מבינים צרפתית, אני רק חושד שנועם משולם כן יקרה בין השורות, אבל לא נורא. אבל זה עשה לי, לא ידעתי שכתבתי את זה, וכתבתי, אגב, זה דברים שהייתי קונה פה בוונטורה, פנקסים בגודל A5 ללא שורות, הזאפ בוקס או דברים אחרים שהייתי מוצא בגודל הזה, כי זה נכנס לתיק בקלות, לכיס של מעיל, ובטיסות שלי אני טסתי, כמו כל המרצים שלכם, לכל מיני כנסים בחול, בטיסות, בהמתנות ובשדות תעופה, בלילות שהיו נגמרים מוקדם והייתי לבד בבתי מלון, פשוט הייתי פותח, זה היה כמו רפלקס, זה היה כמו להתחבר לאוויר, ומרוקן את הכיס, מרוקן את הכיס, וזה הפך להיות חומר הגלם של הספר שכתבתי, וזה היה דבר שלא יכולתי לחזות כשזה קרה. בין הזיכרונות האובייקטיביים כמובן, יש צילומי משפחה, ויש לנו אלבומים ככה, והצלחתי לרכז כמה, יש מסמכים אמיתיים. אפרופו צילומי משפחה, למעשה אני לקחתי אלבומי משפחה של שאחותי הגדולה, הייתה לי אחות גדולה בקיבוץ פה, היא נפטרה, אבל היא בשנות המחלה שלה נדבה מכל בני המשפחה צילומים, והיא התחילה להרכיב אלבום צילומי מאז שהורינו נולדו ועד שהיא עלתה לארץ, היא עלתה בשנת 70. זאת אומרת, היו שמה פרוסים עשרות שנים שמחציתם צילומים שחור לבן, ואני למעשה, אוקיי, אני הכרתי את כל הצילומים האלה, אבל אני הכרתי אותם ממבט ומזווית נוסטלגית, להתרפק, איזה ילד חמוד הייתי, כמה יפה הייתי, כמה מתוק הייתי, עובדה, תסתכלו איך אני בשריף, וזה ארבעתנו פה, אבל הפעם, מכיוון שכבר התכוננתי נפשית לספר שאני הולך לכתוב, והלכתי לכתוב אותו במשך 10 שנים, תבינו, התבוננתי בצילומים האלה כדי לחזור לתקופה שהייתי ילד, ממש,
ולנסות להבין, למרות שאנחנו ארבעתנו מחזיקים ידיים ומחייכים, היינו ילדים די אומללים. פשוט זה לא נראה על פני השטח. בקהילה היהודית הקטנה בעירי, כולם חשבו וראו בנו משפחה למופת, היינו משפחה בעייתית, אבל זה פשוט לא חלחל החוצה. ואני פשוט גם לא הייתי מודע לזה, כי הייתי כל הזמן בורח, או בלשחק כדורגל, או לצייר קומיקסים, כדי פשוט לא להיות מעורב רגשית מדי, בדיכאונות של אבא, ובדיספונקציה של אמא. ולמעשה הצילומים, כמו מכונת זמן, החזירו אותי לאחור. אני חושב שעשיתי תהליך שהוא דומה קצת לפוטותרפיה. אני ממש, כשכתבתי את הספר, אני הייתי ילד בן 6, בן 8, בן 10, אני פשוט הרגשתי, ניסיתי להבין מה הייתה המערכת בינינו, מה אני בעצם ידעתי על עצמי, מה ידעתי על המשפחה ומה ידעתי על הוריי, בעיקר על אבא, ולא ידעתי הרבה. חלק נוסף בתהליך שהיה מבחינתי חשוב ומעניין, זה שבעוד אני מנהל יומנים ומכין את עצמי, אבא שלי ב-2004, שנה אחרי שאימי נפטרה, מפרסם בבלגיה ספר אוטוביוגרפי שנקרא נעורים אבודים בעלתת המחנות, וזאת הפעם הראשונה שאני קורא לפי הסדר הכרונולוגי את מה שעבר עליו. מהיום שהוא נעצר בבריסל בגיל 16, עד היום שהוא חזר בגיל 19, לבד יתום כמובן. וזאת המשפחה שלו. ולמעשה זה גם היה חלק מחומר הגלם. אבל החלק הסובייקטיבי של הזיכרונות הוא שלמעשה היו שני דברים שקרו עם הזמן, עם המרחק של הזמן. אחד, זה תובנות שבאות לבריאות, שבאות עם הגיל הבוגר. אתה מתבגר, אני כשהתחלתי לצייר ולכתוב את הספר הייתי בן 55, זאת אומרת אני כבר לא הייתי כל כך ילד בן 6, והתובנות האלה שופכות אור אחר על דברים שאתה זוכר שהיו מצד אחד, ומצד שני הרגשות. אני הייתי עדיין בסערת רגשות, אבל הסערה הזו עם השנים נרגעה, וזה נתן לי להבין טוב יותר, לנתח, הייתי אומר, נכון יותר את כל הדברים. אז זה תהליך שהיה מאוד מאוד ארוך, ואתם רואים שלמעשה הצילומים, זה צילום המשפחה היחידי שיש לאבא שלי באלבום המשפחתי. הוא צולם בבריסל ב-38, לפני המלחמה, לפני הכיבוש. אין לו עוד צילום שחמשתם, הוא, האחיות וההורים מופיעים בו ביחד. הצילום הזה הוא למעשה, התחלתי תהליך של, תוך כדי הכתיבה, של עיבוד גרפי של צילומים, כי הרי יש לי סגנון קריקטורי, על גבול הגרוטסקי, אבל לא מדי. ואני הייתי צריך למצוא שפה, איך אני בכלל מתרגם את הצילום הזה, שהוא מבחינתי טעון מאוד מבחינה רגשית, איך אני עושה לאנשים אפים קצת יותר גדולים, ומדלג על כמה פרטים. בסופו של דבר, מצאתי שהסגנון הקריקטורי שלי, וההומור כמובן שכן שמתי בתוך הספר, הנגישו את הסיפור, הנגישו לי, והנגישו לקורא את הסיפור, וכמובן בעמוד הראשון של הספר, הצילום הזה מופיע ממש באמצע, הוא ממש הצילום המרכזי והחשוב יותר. אז מצד אחד, זה מה שעשיתי על גבי צילומים, היה באמת תהליך של פוטותרפיה ושל נסיעה במכונת זמן כדי להבין טוב יותר. היה גם תהליך אחר שאני רוצה להסביר אותו, זה שחלק גדול מהילדות, אני הייתי חלק מהזמן בפנימיה, בכלל לא הייתי בבית, ובחלק שהייתי בבית לא היה לי אייפון כדי לעשות סלפיז. לא היה לי בכלל מצלמה כדי לצלם את המטבח ואת החדר. וכל החלק הראשון של הספר, שהוא ילדותי ונעוריי בבלגיה, אני פשוט נעזרתי בזיכרון הוויזואלי. זה היה כלי עבודה אדיר. כי מי שעוסק בתחום הזה הרחב שאתם עוסקים בו, וגם אצלנו בתקשורת חזותית, בדרך כלל יש לו זיכרון חזותי, ואם יש לו גם יד, אז זה טוב. ואני פשוט עשיתי השלמות מאימג'ים שחיפשתי בגוגל. חיפשתי אימג'ים של העיר שלי בשנות ה-60. חיפשתי צילומים של כיתות של בתי ספר מאותן שנים, באותם אזורים של בלגיה, כדי
לראות האם מה שאני זוכר מספיק עשיר, האם יש לי מספיק אינפורמציה בראש, או האם אני יכול להישען על דברים שאני רואה, והאמת היא שגם השלמתי הרבה דברים מהדמיון. אני פשוט גיליתי דבר בתוך התהליך שהפתיע אותי מאוד. אני לא ידעתי שאני מסוגל לזכור כל כך הרבה דברים, כי למעשה הזיכרונות, אני חושב אולי של כל אחד, אני רק יכול להעיד על עצמי, הזיכרונות, כל עוד וזה בראש, וזה לא מעובד, וזה לא נאמר, וזה לא נכתב, וזה לא מצויר, זה חומר אמורפי. זה חומר גלם, זה כמעט חומר מת. וברגע שעשיתי את המאמץ להיזכר ולכתוב, הכתיבה הייתה תחילה של החייאה של הזיכרונות. הכתיבה פשוט העצימה ופתחה את הצ'קרות של הזיכרון, והמון דברים באו, וזה פשוט הפתיע אותי. הייתי מופתע, כי אני כילד הדחקתי המון דברים. כמו שאבא שלי הדחיק את השואה, אני הדחקתי המון דברים. ולא זכרתי שאני זוכר כל כך הרבה. דבר נוסף שהיה, והוא חשוב גם לציין כאן, אחותי שאכלת בסרטן, זה התהליך של 5 שנים, ב5 שנים האלה פשוט היינו המון ביחד, כמובן ליוויתי אותה המון, היא הייתה מאושפזת בהדסה בירושלים, ואני ירושלמי, אז אנחנו, היו לנו שעות של מה שנקרא זמן איכות, ופשוט דיברנו על המשפחה. דיברנו על ההורים, דיברנו על הבית. ניסינו פשוט להבין מה קרה לנו וגם מה, איך קרה שלמשל מארבתנו רק שנינו עלינו לארץ ו2 לא עלו. למה אחינו הצעיר התאבד. וניסינו גם לראות אם אנחנו רואים את זה עין בעין. ואנחנו הגענו להרבה הבנות כי למעשה בקונסטלציה המשפחתית אנחנו שנינו עזבנו את הבית בגיל צעיר, בגיל 20, השתקענו פה. והמרחק ששמנו בינינו לבין הבית אפשר לנו לפתוח דף חדש בחיינו. את חיי הבוגרים, את חיי המודעים התחלתי פה. כל עוד הייתי בבלגיה הייתי נער חסר דאגות, שהיה לו דמי כיס ושהסתובב חופשי. היה תלמיד מצטיין, כי זו הייתה דרישה של אבא שלי, והצלחתי לעמוד בה כמעט. עד גיל 15 הייתה לי התקפת הורמונים, ולא כל כך הצלחתי... זייפתי מבחנים, לומר את האמת, ואני, אגב, סיפרתי לו שהייתי אשף בלחכות את החתימה שלו, ואת זה הוא אף פעם לא ידע כמובן. זה לא זיעזע אותו. אם הייתי אומר לו בזמן אמת, אני כמובן לא הייתי יכול לצפות מה תהיה התגובה. בסופו של דבר, השיחות האלה עם אחותי היו גם, נתן לי גושפנקה, נתן לי אישור סופי ומוחלט, כי היא נפטרה ב-2006 ואת הספר התחלתי ב-2011, אבל זה נתן לי אישור שמה שאני רוצה לכתוב הוא באמת נכון, כי זה חשוב שיהיה נכון, והוא באמת חשוב ומעניין, וכך התחיל התהליך. עכשיו, רק לסבר את העין, אחד הדברים שהדאיגו אותי הייתה איך אני משלב את ההומור הקשקאי בסיפור שואה, אבל אני אומר סיפור שואה במרכאות, כי זה לא סיפור שואה. כשהספר יצא בצרפת, הייתה לי איזו מסיבת עיתונאים, ועיתונאי אחד הציג אותי, כמו שאגור הציג אותי, ואמר, תכירו, זה מישל קישקה, הוא עשה רומן גרפי על השואה. אמרתי, לכל העיתונאים, סליחה, זה לא על השואה. אז הוא אמר, טוב, זה נכון, הוא כתב רומן גרפי על אבא שלו. אמרתי, סליחה, זה לא על אבא שלי. אז העיתונאים אמרו, אז מה זה? אז אמרתי, זה על עצמי, ובעצם זה גם לא על עצמי. זה על הדור, על הדור כולו. מה שהיה מעניין עכשיו בשיחות שהיו לי עם אחותי הגדולה, אני קצת מכניס אתכם לסיפור המשפחתי שלי, זה כאשר הספר יצא, יש לי אחות יותר צעירה שחיה בבריסל, שהיא קראה את הספר, היא הייתה בהלם. היא פשוט לא זכרה את מה שזכרתי. חיינו באותו בית, גדלנו באותו בית, גודלנו על ידי אותם הורים, ואין לה את הזיכרונות שלי יש, אין לה את הפרספקטיבה שכמובן שזה מובן מאליו. בכל משפחה, כל אחד יש לו מקום מיוחד, יש לו קשר מיוחד בין ההורים. אני הייתי ילד בין הטיפוחים של אבא שלי. אבא שלי חיכה רק שיוולד לו בן זכר בשם קישקה כדי להוכיח להיטלר שהשם ממשיך ושהוא נכשל בפתרון הסופי.
אז אחותי הגדולה נולדה, זה היה בסדר, אבל לא מספיק טוב בשבילו. אני נולדתי, זה היה מבחינתו, ואז את כל מה שהוא לא הצליח להגשים בחייו, הוא ציפה ממני להגשים למענו באיזשהו מקום, וזה לקח לי 30 שנה להבין שאני גם צריך לעשות משהו למען עצמי, אבל אלה הילדים של ניצולי השואה, ככה לפעמים הם גדלים. אז בסופו של דבר היה ממש מפתיע, אחותי הקטנה קראה 7 פעמים את הספר ברצף, והתחילה לכתוב נוטס ולשאול אותי שאלות בטלפון, כי זה כאילו שגדלנו בשני בתים שונים. זה היה מדהים ההבדל הזה. אוקיי, אז זה מה שרציתי רק להגיד על ההומור, פתחתי את הספר בהומור. עד סוף עמוד 2 יש שואה והומור. כי מיד אחרי שאני מציג את המשפחה, אני מראה אותנו אוכלים בבית, במטבח של הבית. אגב, אין לי צילומים של המטבח של הבית. קודם כל הוא היה מכוער. הבית, אני גרתי בעיירת פועלים, בעיר תעשייתית, והיו בתים לא יפים. לא היו לי מצלמות גם. גם אם רציתי, לא יכולתי לצלם. וזה הרבה שחזורים מדמיון, וקטעי צילומים שצולמו, שרואים פינת מטבח, ועשיתי השלמות. היה לי נורא מעניין, אני גם למדתי אדריכלות לפני שבאתי לבצלאל, סרטטתי לי את המטבח כדי לצייר את הסצנות, לדעת איפה האמא, איפה הכיור, איפה השולחן, ואיפה תלויה קופת קקל על הקיר, שהייתי גונב ממנה מטבעות כדי לקנות מסטיקים. ואבא שלי אוכל את המרק ואומר דבר שהוא היה אומר בילדותנו, והוא אומר את זה עד היום, כשהוא יבוא לארץ הוא יזמין אתכם למסעדה ואתם תראו שאני צודק, הוא אוכל ואומר, המרק הזה מזכיר לי את אושוויץ. אתם יודעים למה? אני תמיד הייתי אומר לא אבא, והתשובה הייתה, כי באושוויץ מרק כזה לא היה לי. זה היה דרך שלו לומר לנו שנדע בכל זמן נתון בחיינו שהוא ניצול שואה. למרות שלא ידענו את הסיפור, ידענו שהוא היה שם. אגב, אני רק כשהתחלתי לכתוב את הספר, התקשרתי אליו כדי לשאול אותו מה המספר שיש לו על הזרוע, כי אף פעם לא קראתי אותו. ידעתי שהוא שם, לא קראתי אותו. אם אתם רוצים לדעת, בשביל למלא לוטו, זה 177789, זה מנצח. ובאחד הארוחות, בהרבה ארוחות הוא היה תוקע גרפסים בשולחן, בנוכחותנו, כי הוא חזר מבוכנוולד עם אולקוסים, חלקם מדממים, היה לו עוד אחד לפני חודש, תמיד לקח תרופות, נגד זה נגד צרבת, והיה לו רשות לתקוע גרפסים בשולחן, אבל אני כילד לא ידעתי את כל זה, ויום אחד אחריו הראיתי לו שגם אני יודע לתקוע גרפס, ואימא שלי פשוט אמרה לי, עוד פעם אתה תוקע גרפס בשולחן, אתה אף לחדר כמו טיל. אמרתי, למה לאבא מותר? ילד רוצה לדעת, ילד רוצה צדק. היא אמרה, כי אבא היה במחנות. ואני אומר, להזזל המחנות. ואני בכלל לא, גם לא ידעתי מה זה. ואני הולך ומחפש בספרייה שלו, בספרים שיש לו על השואה, והיו מעטים בשנות ה-60. היום ספרות השואה וגם סרטי שואה, גם תיעודים וגם עלילתיים הם רבים. ואני מחפש אותו, זה הצילום של שחרור בוכנוולד, והוא לא בפריים. איך אני יכול להבין, לתפוס בכלל, ששלדי האדם שאני רואה שם, הניצולים המעטים שיש שם, גם הוא היה ביניהם. אני גם בספרים שאני מדפדף, אגב הייתי מדפדף בהם בסתר, כילד. אבל כשעשיתי את הספר, אני פשוט, זה סיפור, ככה זה אנקדוטה, נסעתי לבריסל, ואמרתי לאבא, תשמע, אני מחפש בספרייה שלך את ספרי השואה שהייתי מדפדף בהם כשהייתי ילד. הוא אמר, טוב, לא היה לי מקום כבר במדפים, אני תרמתי אותם לקרן לחקר אושוויץ. אמרתי, אבל הם היו שלי, אני פשוט גדלתי עליהם. למה לא ביקשת רשות? אתם יודעים מה הוא אמר לי? ממילא אין לך מקום לשים ספרים בבית, הייתי אצלך. המדפים שלך קורסים תחת ספרים. אז למזלי, יש גוגל, וכל הדימויים שזכרתי, שגדלתי עליהם, פשוט גדלתי עליהם. אני פשוט הייתי מסתכל ובוכה לפעמים כילד. בסתר, אני מצאתי את כולם בקלי קלות, בגוגל אימג'יז, והם היו חומר הגלם של הקטעים שבהם רציתי לספר קצת, למשל על סיוטי שואה שהיו לי. הנה הצילום של שחרור בוכנוולד. הנה זה עמוד שאני מצייר את התמונות שהייתי רואה, ואני שואל את עצמי כילד, אולי זאת בכלל סבתא שלי, ולא מספרים לי שזאת היא, או לא מספרים לי שזה סבא. ואולי בכלל הילד בגטו זה אני.
והיו לי סיוטים, כי אני בגיל 6, 7, 8, 10, הייתי רואה ספרי שואה, וזה לא בדיוק ספרות ילדים. עדיף לקרוא משהו אחר בגיל הזה. וכמובן, היו, מכיוון שאבא לא סיפר כלום, היו לי פשוט סיוטים שראיתי שמענים אותו, שתולים אותו, שמוציאים אותו להורג, שהוא מתחשמל על גדר הטייל של המחנה. זה בא לי כילד, מה, לא יכולתי לעצור את זה. והיו לי גם חלומות נעימים. אני כותב בסוף הפרק הזה, ואני מצייר בפריים האחרון של הפרק הראשון של הסיוטים, את אבא כשריף נועל את ליתר בכלא והולך לקבל את 6 מיליון דולר שהובטחו על ראשו, דולר לראש, דולר ליהודי, וכולם נורא אהבו את זה. אני אף פעם לא חלמתי את זה, זה פשוט שקר. אני פשוט חשבתי שכדי לסיים את ששת העמודים הראשונים, שבהם התאמצתי לערב את הדרמה עם ההומור, זה יהיה נכון, כאילו לספר שגם היו לי חלומות נעימים, אפילו שזה שקר לבן לגמרי, זאת גם הפעם הראשונה שאני מודה באופן פומבי שזה לא היה. זה חשוב אבל, זה חשוב מאוד. זאת אומרת, אני הבנתי שהזיכרונות לבד זה לא מספיק. שהכנות וההיצמדות לאמת זה חשוב, זה לא מספיק. כדי להפוך את זה לדבר שהוא יקרי, שהוא יהיה קומוניקטיבי, שהוא יהיה נכון, נכון כספר, ולא רק. זה לא היומנים שלי, היומנים שלי הם במגירה ואף אחד לא קורא אותם וטוב שכך. כדי להנגיש את סיפורי, אני צריך להתאמץ. ואגב, מכיוון שאתם ממש מהמחלקה המתאימה, אני אספר לכם עוד משהו עכשיו. הקומיקס הזה כרגע עובר עיבוד לסרט אנימציה בצרפת, שתהיה קופרודוקציה, שגם כנראה ישראל תהיה מעורבת בה. וכתבו את הכל מחדש, זאת אומרת, עשו תסריט על פי הספר שלי, שהוא אחר. ואני ראיתי, קראתי 3 גרסאות של התסריט הזה, ולקח לי חצי שנה לקבל את השינויים. זה לא היה קל. וכי גם אנשי הקולנוע, התסריטאים, שעושים אדפטציה של יצירה ספרותית לסרט, לא חשוב אם הוא פיצ'ר או אם הוא אנימטיבי, הם פשוט לוקחים משם את החומרים שנראים להם, שהם רוצים לשמור עליהם, אבל הם מארגנים את הכל אחרת, ומוסיפים המון, ומורידים המון. ובהתחלה אני קראתי את התסריט הראשון, אני הייתי בהלם, וממש כעסתי, והלכתי לתסריטית, אמרתי, זה לא ככה, וזה לא נכון, ולמה הרבבת את זה? והיא בכלל כתבה שהיינו 3 ילדים. אמרתי, אבל היינו 4. אמר, כן, אבל זה יותר מדי מסובך לצייר באנימציה עוד דמות. אז אמרתי לה, אבל תשמעי, הדמות החסרה, זאת האחות היחידה שלי שנשארה בחיים. אם היא רואה את הסרט והיא לא רואה את עצמה, היא תמות. תכניסי אותה. אז זה היה נורא מעניין, הדיון הזה שהיה לי איתה, אבל אני הבנתי, תוך כדי שהזמן חולף, ותוך כדי שאני קורא גרסה שנייה, שנכתבה אחרי כל ההערות, וגרסה שלישית, הבנתי שזה כבר לא בדיוק אני. שזה ילד שדומה לי, זה ילד שדומה, הוא גם מצויר, האנימציה תהיה מאוד קרובה לציור שלי מבחינת השפה הגרפית, רק שזה בצבעים. הבנתי שהמישל של הסרט זה המישל שלא הייתי. זה המישל שהייתי הופך להיות אילו הייתי מורד באבא שלי, כי בסרט, על ההתחלה, אני מורד באבא, ואת הדבר הזה אני אף פעם לא עשיתי במציאות. פשוט כבשתי את המרד הזה, כולל בנאורים, וזה עלה לי ביוקר. זה לא פשוט, כי אתה חייב לתת לזה לפרוץ, ולא נתתי לזה לפרוץ כדי שהוא לא ייפגע ממני. ובסופו של דבר, היה לי ממש מעניין לעקוב אחרי ההתפתחות והכתיבה של הסרט. הנה, זה המטבח שסרטטתי מהזיכרון. כמובן, אני כותב לעצמי בצרפתית, את הספר כתבתי בצרפתית, אחר כך תרגמתי אותו לעברית. הנה, פה, על השולחן הזה, בפינה של השולחן, היה רגע מכונן בחיי כשהייתי בין 5 ל-6, עוד לא הייתי בבית ספר, הייתי לבד עם אבא בבית, אני לא זוכר מדוע, והוא לקח אותי על הברכיים וצייר לי על דף, הוא רצה להיות צייר, אבל הוא מחר שמטסים כל חייו, למי שלא מדבר יידיש זה בגדי נשים, סמרטוטים, כן? והוא צייר לי נאצי מצחיק. ואני ניסיתי, אני רציתי מאוד בספר הזה להקדיש עמוד שלם לרגע המכונן הזה. אז אני ציירתי את המשבצת של הרצפה, את אבא שלי מצייר לי נאצי, הציור הזה לא קיים,
אבל הוא פה, הוא חרוט, והוא מאוד נאמן למקור. אבא שלי הופתע כמה, עד כמה אני זוכר אותו, והוא מספר לי שהוא שם לו סיר לילה במקום כסדה, ומטטה של מחשפה במקום רובה, ועל כל פרט שהוא מצייר, אני מתפקע מצחוק על ברכיו. וניסיתי להרכיב את זה בציור אחד בקומפוזיציה. תראו, התהליך שזה עבר, זה היה ככה, זה היה נראה לי לא מספיק טוב. אז אמרתי לו, אולי אני אעשה משהו אחר, אני אשים את הסרטוט של המטבח לאן, הבלונים באמצע והציור למטה. אמרתי, משהו לא מחזיק פה טוב את העמוד, זה קצת צף. אגב, עוד לא אמרתי את זה, אבל הייתה לי עורכת של הוצאת הקומיקס בצרפת. כל סקיצה שהייתי עושה, כל פרק שהייתי מצייר בעיפרון, הייתי שולח לה JPEG, ופשוט היינו נפגשים בסקייפ ומדברים על העבודה. אז היא גם הגיבה והעירה לי הערות, שזה מעניין אבל לא מספיק טוב, אז אמרתי, אז אולי אני אצייר את זה מהזווית שאני ישבתי על הברכיים של אבא, ושראיתי את הציור מתהווה לנגד עיניי. זה היה מעניין יותר, אבל זה עדיין לא היה מספיק. ופתאום הייתה לי הערה. ההערה הייתה שאני צריך לצייר אותי ואותו למעלה, בחלק העליון, ושצבא של חיילים נאצים יוצא לי מתחת לשולחן במטבח. פשוט לקחתי בגוגל צילום, הדבקתי כדי לראות האם זה עובד. ואז הבנתי שאני לא צריך לעשות את זה ככה. הלכתי וחיפשתי. זכרתי שיש צילום כזה של הימלר מצדיע במדי הגסטאפו השחורים שלו. פשוט ציירתי אותו ככה, ואבא שלי מרקד סביבו, מוציא לו לשון, עושה לו אצבע משולשת ומראה לו את התחת, דבר שאם היית עושה אותו במחנות היית מת במקום, כאילו שהציור הזה הוא מין נקמה מאוחרת שלו עליו, וזה הדף שיצא בסוף. אז אתם רואים שכל דף, כל פריים, היה נושא לשאלת שאלות, גם בתוכן וגם בצורה. כמובן שהימלר אף פעם לא התארח אצלי במטבח, כן? אבל לשים אותו שם, היה לי נראה פשוט שמבחינה דרמטית וגם הומוריסטית זה יהיה נכון, וזה יהפוך את הסיפור, את האירוע הזה שאני רוצה לספר, לגם מעניין מבחינה חזותית. מכיוון שברומן גרפי, כמו בקולנוע כמובן וכמו באנימציה, הסיפור הכתוב, והוא יכול להיות כתוב בשפה נפלאה, הוא פשוט עוד לא קיים. ברגע שאתה נותן לו צורה, ברגע שהמילה והוויזואליה מתחברים, אתה כן יודע מה עשית. עד שלא עשית, לא עשית כלום, אתה רק כתבת. עוד דבר שהוא פרי הדמיון. אבא שלי סיפר לי, אחד הדברים שהוא סיפר לי כשהוא סיפר, היה שבצעדת המוות, שהייתה מאוד ארוכה, לקראת סוף המלחמה, שצבא רוסיה בא ממזרח, והארמיה החמישית של גנרל פאטון בא ממערב, והם ברחו ממחנה למחנה, הוא אמר שאנשים היו פשוט מתים בדרך, היו עושים את הצרכים בהליכה במכנסיים, כי מי שהיה עוצר היה מקבל כדור בעורף, ושהוא פשוט אכל שלג ושלשל כל הדרך. זה דבר, כמובן, שכשמספרים לך כילד, אתה זוכר את זה. וציירתי את הסצנה, לא היו צילומים של צעדות מוות, לאף אחד לא היה אייפון אז, ופשוט ידעתי שזה היה ביער של עצים, איך הם נקראים בעברית העצים האלה? לבנה, עצי לבנה, יש הרבה בבלגיה. פשוט לקחתי צילומים בגוגל של עצי לבנה, הרכבתי את הסצנה הזו ופשוט ציירתי את בובת השלג שעושה הייל היטלר, והקצין שמקלל אותם והמתים. אבל אחר כך אני מספר בספר שיום אחד הייתי ילד קטן בפנימיה, טיילנו ביער בארדנים הבלגים, והיה המון שלג, ואני רציתי לדעת מהו הטעם של השלג, ולבדוק שאם אני אוכל שלג, האם אני כן או לא אשלשל. ועשינו טיול ביער, התחרקתי קצת מהקבוצה, אכלתי שלג, וראיתי שהכל בסדר, שאין לזה טעם, שזה קר, ושלא שלשלתי. כמובן, אני רק לקחתי ביס, הוא אכל את זה במשך שבועות. וכדי לצייר את זה, מכיוון שגם לא היו לנו מצלמות שם ביערות, פשוט חיפשתי בגוגל את האזור שבו הייתי בפנימיה, בחורף, מצאתי צילומים יפים, לקחתי את העץ הזה והעתקתי אותו שם, ואת כל השאר המצאתי. זה פשוט פרי הדמיון. אם אני רק הייתי כותב את המשפט הזה, שטעמתי שלג כדי לדעת מה הטעם שלו, זה היה נחמד, אבל לא מספיק מעניין לקורא. ברגע שאני מקדיש לאירוע
הזניח הזה, עמוד שלם, שאני מנסה לעשות אותו מבחינה גרפית, הכי מעניין שאני יכול, כשאני רק יכול להשתמש בשחור לבן, כי זו הייתה החלטה אופרטיבית, זה פתאום נותן לסיפור את המשמעות האמיתית שלו. הנה עוד צילומי ילדות שנשענתי עליהם כדי לצייר סצנות משפחתיות, ולמעשה, כרגע זה בצרפתית, אתם לא יכולים לקרוא את זה, אבל אני פה כותב שהורינו דיברו ביניהם ביידיש שלא נבין וששנאתי את השפה הזאת. עכשיו אני הולך להתחיל ללמוד אותה. אבל אני פשוט כעסתי עליהם שהם בכוונה, בנוכחותנו, מדברים בשפה שאנחנו לא יכולים להבין. אני חשבתי שזה לא פייר, שזה לא צודק. תראו איך אני חמוד פה, שם אני הנהג על ההגה. סיפור מעניין, כמה זמן יש לי עוד אגור? תמשיך. היה לי מורה בחטיבת ביניים בבלגיה, שבאחד השיעורים פעם קרא לי, ובסוף השיעור הוא אמר כך, עשיתי קריקטורה שלך בזמן השיעור, מתנה. הייתי התלמיד המצטיין שלו כמובן. ניתקתי קשר, עליתי לארץ בגיל 20, בגיל 50 ככה מצאתי אותו חזרה. אמרתי, התחלתי לקבל בפייסבוק כל מיני קריאות של חבר'ה מהמחזור ששכחתי בכלל, וכולם זוכרים אותי כי הייתי גם בדרן וגם צייר הכיתה, אבל אני לא זוכר את כולם. והצלחתי ליצור איתו קשר, והוא שלח לי במעטפה רפרודוקציה של ציור שמן שלו. אולי זו השקופית הבאה. זה ציור שמן שהוא עשה. בגודל 2 מטר על מטר. בתערוכה שהוא הציג בבלגיה, והוא מצרף למכתב הזה, ואני תוהה מדוע גוי, בלגי, לא יהודי, ירצה לצייר את שערי בירקנאו וילד עם רכבת. מה הסיפור? זה לא מובן מאליו. הוא שלח לי במכתב הבא עדות חתומה על ידי משפחה יהודית שהוריו הצילו במלחמה, שסיפקו לו מזון ומקום מסתור למשפחה יהודית בזמן נתון בבלגיה תחת הכיבוש הנאצי. אז אני פשוט עשיתי לו מחווה בספר, אבל מעבר לזה אני רציתי לספר את הסיפור שהוא סיפר לי על הוריו. אז אני חיפשתי צילומים של העיר שבה גדלתי, ליאז', היא עיר, אתם כולם יודעים שיש קבוצת כדורגל בשם סטנדרט ליאז', זה משם. אני מראש הטבלה, אני במדים לבנים ואדומים. אלה צילומים מתקופות שנות ה-40 בליאז'. עוד צילומים למשל מהאנשים שפשוט נאלצו לעזוב את בתיהם באותה תקופה בבלגיה. הנה זה חייל בלגי. ואני חיפשתי חומרים איך אני יכול להמחיש חזותית את הסיפור שהוא מספר, ובעזרת הצילומים התחלתי להכין סקיצות. וזה כאילו המשפחה היהודית, והוא מודל לו, והוא אומר, שמתי לך דרכון מזויף בתוך המזרון. כן? זה דברים מומצאים לחלוטין. מומצאים לחלוטין. אבל אמינים מאוד. נכונים מאוד מבחינת האמינות. ואז אני מצייר בכלל את העיר ליאז' תחת הכיבוש הנאצי. לא הייתי שם. הנה זה הילד שהוא צייר. כל מה שמצויר שם הוא פרי דמיוני, אבל הוא פרי דמיוני שקדמה לה, אני לא רוצה לומר עבודת מחקר, אבל עבודת חיפוש מאוד רצינית. תסתכלו. זה צילום של בתי קפה בבלגיה הכבושה. זה נאצי שקורא עיתון בטרסה של בית קפה. זה כנראה בפריז לפי הכיסאות. זה כיסאות של בתי קפה של פריז, אבל האיש הזה שקורא הוא אצלי שם בציור, אתם רואים? הוא שם משמאל. זה היטלר שמברך את ליאון דה גרל, שהיה ראש המפלגה הרקסיסטית שהייתה פרו-נאצית בבלגיה. האדם הזה בסוף המלחמה נתלה, אוקיי? אז זה מה שמצויר פה בעיתון. דה גרל, היטלר. זה כאילו קורה בזמן אמת. כמובן שאלה פרטים זניחים שיכול להיות שבקריאה הראשונית הקורא לא יכול לגלות, אבל הסיפור המצויר מספר טקסט מקביל לסיפור הכתוב, וזה חשוב. הרבה אנשים אמרו לי שהם קראו את הספר פעמיים.
פעם ראשונה כדי להגיע לסוף, ופעם שנייה כדי לנתח את הציורים, כי הם היו טעונים, כל דבר היה מכוון, היא נקרזה מהתקופה שציירתי שם על חלון בית הקפה, שהצבא הנאצי, האס-אס, פונה לאזרחי ולוניה, ליאז' היא בירת ולוניה, כדי להתגייס לצבא הנאצי. וזה נמצא שם. עוד דבר עכשיו. אני מספר באיזשהו, די בתחילת הספר, שכילד בכיתה ג' יום אחד נכנס כומר לכיתה, עם הרמת ספרים שהיו הברית החדשה. הוא מניח את זה על שולחנו. הוא קורא בשמות של כולם, בודק שכולם נמצאים, ואני אומר, לא קראת בשמי? והוא ניגש אליי ואומר, איך קוראים לך? אמרתי, קישקה, אדוני, היינו קוראים למורים ולמורות מסיו ומדאם, כן? ואז הוא אומר, תשמע קישקה, אבא שלך בתופס עכשיו הרשם יהודי, לך תשחק כדורגל, אתה פטור. אז אני את זה עשיתי מהדמיון באופן מוחלט. אבל אני ידעתי שיש לי צילום מחזור שלי, מכיתה ג' או ד'. פשוט פתחתי את קופסאות הנעליים הישנות שבהם מצטברים הצילומים הישנים, זה אני, זה מישל קישקה, זה מישל ברטולה, אני סניתי אותו כי הוא היה יותר חזק ממני בצרפתית, אבל הייתי יותר טוב בחשבון. אבל ישבנו בספסל הראשון כי אנחנו היינו החנונים של המורה. וככה נראתה הכיתה. וכדי שאני אתרגם את הסקיצה הראשונית בעיפרון לסקיצה סופית בעיפרון, את הראשונית עשיתי בגודל A5, את הסופית עשיתי בגודל A3, הלכתי וחיפשתי עוד, אגב זה צילום של רובר דואנו, אחד מגדולי הצלמים הצרפתים, וזה פשוט, הקלדתי כיתת לימוד בלגיה שנות ה-60. מצאתי את כל החומר שרק רציתי, ויכולתי בעזרתם לשחזר, לעשות קומפוזיציה סופית, המצאתי את הפרצוף של הכומר, כי אני ראיתי אותו 2 דקות, והלכתי לשחק כדורגל, ויותר לא ראיתי אותו. פשוט ציירתי בלגי, שמן ומרוצה מהחיים, רווק ששותה בירה. זהו, מה יש כבר לצייר שם? והכל היה מפורט עד הפרט האחרון, ובסופו של דבר עשיתי את עבודת האינקינג, ציירתי באמת בשחור לבן, במכחול וברפידוגרפים, וזה היה כיף בלתי רגיל. היה כיף בלתי רגיל, כי אני פשוט ראיתי את כל התקופה מצטיירת לנגד עיניי. הכל כאילו חי עד כדי כך שאפשר לגעת בו. בפרק אחר, אבא שלי, אני לא אספר לכם את הסיפור, אבל אבא שלי היום הוא עד של השואה כבר יותר מ-20 שנה. הוא מעיד בבתי ספר תיכון, כיתה י' י' א', כשלומדים על הפרק הזה בהיסטוריה של בלגיה הכבושה ושואת יהודי בלגיה, והוא מדבר מצוין, אוהבים אותו מאוד, והוא נוסע לאושוויץ עם קבוצות. כל מכתב שאני מקבל ממנו זה או צילום שתלמידים שלחו לו מההופעה בבית ספרם, או צילומים שצולמו באושוויץ כשהוא מבקר שם, והנה הצילומים האלה עזרו לי לבנות את העמוד הזה. זה נובע מפה, זה נובע מפה, ואני מוסיף ומוריד את כל מה שנוח לי ונחוץ לי, וזה היתרון הגדול של איור על צילום. באיור אתה ממש יכול לעשות מעשה קוסמות. ופה אני מסביר לאבא שלי שאני לא רוצה לנסוע איתו ועם קבוצת תיכוניסטים, כי אני לא הקהל שלו ואני לא המעריץ שלו, אני הבן שלו, ואם הוא לא רוצה לנסוע איתי לבד לשם, אני לא אבוא איתו עם תלמידי תיכון. ואני אומר לו בסוף, אני רוצה איתך טיול VIP לאושוויץ, ואני מצייר שטיח, VIP ואבא ואני. זה מה שאני רוצה. אני מסיים. סצנות מומצאות לחלוטין. למשל, אני תוהה בספר, אני מצייר אותי, ואני כותב, למעשה אני אף פעם לא ראיתי את העיניים של אבא, ואף פעם לא ראיתי אותו בוכה. ואני אומר, אחד, יכול להיות שאין לו עיניים, יכול להיות שזה מצויר לו על הזגוגיות, ובפנים אין כלום, לא יודע. ויכול להיות שאת כל הדמעות הוא גמר באושוויץ. מכל הלילות שהוא בכה על אמא שלו, על אחיותיו, על עצמו, והוא חזר פשוט עם בלוטות דמעה יבשות לחלוטין. אני מדלג כדי להגיע לסוף, ואני מגיע לסוף. הוא סיפר לי, שאלתי אותו איך היה שחרור בוכנוולד. הוא סיפר לי שכשהנאצים הבינו שזהו, הצבא האמריקאי ממש נמצא בשערי המחנה, אנשים התחילו לברוח, אבל תוך כדי, עם הלוגר שלהם, הם ירו בכל יהודי שזז. אבא שלי כל כך פחד למות רגע לפני השחרור,
שהוא פשוט נשכב על הרימת גופות. וככה הוא ניצל, לא ירו בו. ופשוט אני ציירתי אותו על הרימת גופות, זה הרימה לקוחה מצילום קיים, האיקוני של השואה, והוא מרים את היד, מחייך ועושה וי. זה לא היה במציאות, לא היה לו כוח להרים יד. הסימן הזה היה שמור לוויסטון צ'רצ'יל אז. הוא עוד לא היה אייקון בינלאומי. ואני באמת הייתי, האם מותר לי לצייר את אבא שלי מחייך, עושה וי על הרימת גופות? אמרתי כן. כי האוטוביוגרפיה היא עירוב של דמיון, והדמיון הזין את המציאות. היו יחסי גומלין מאוד מעניינים. פריים אחרון, כי אני צריך לסיים. אבא שלי סיפר לנו שאין לו משפחה. שהוא הניצול היחיד בשם קישקה עלי אדמות, ופשוט לקחתי את זה כאמת. יש לי אחיין בארץ, הבן של אחותי הגדולה, שיום אחד בביקור עם הבית ספר שלו ביד ושם, עלה, הוא הלך לארכיון וראה דף עד שמולה על ידי אישה בשם שושנה פוזננסקי. ושושנה פוזננסקי הייתה אחותו של ג'וזף קישקה, סבא שלי, והיא הייתה בארץ. היה לה קצביה בחולון, בגלל זה קוראים לי קישקה כנראה, והיא חיפשה את אחיה, ג'וזף, שעקבותיו נעלמו ב-42. זאת אומרת, הייתה לנו משפחה בארץ, סבא רבא שלי וסבתא רבא שלי קבורים בנחלת יצחק בתל אביב. כשעליתי לארץ אני חשבתי שזהו, אחותי ואני, אנחנו הקישקאים הראשונים, אנחנו לא היינו הראשונים. באו שתי דורות לפנינו, וזה היה נורא מעניין, אבל אני רציתי לצייר את הארכיון של יד ושם. ואני מחפש בגוגל, ואין צילומים של הארכיון של יד ושם, אז לקחתי צילום של ארכיון אחר, והמצאתי את הארכיון של יד ושם. את הדף עד ציירתי על פי הדף עד האמיתי, ואת זה המצאתי, וכשהרציתי על הספר ביד ושם, זה עמוד שכולם נקראו מצחוק. כי זה לא הארכיון שלהם, הוא לא נראה ככה בכלל. אבל לקורא, גם אם הוא יהודי וגם אם הוא ישראלי וגם אם הוא מכיר את הארכיון, ועל אחת כמה וכמה אם הוא בכלל לא יודע, זה נראה כמו ארכיון. וזה מספיק סביר וזה מספיק משכנע. כך התנהל כל הספר שלי. בין הדמיון למציאות עשיתי המון השלמות, והרגשתי שאני עושה מעשה נכון ומעשה לגיטימי. תודה רבה לכם. קודם כל צהריים טובים, תודה שבאתם. אני רוצה לדבר קצת על הקשר שבין קולנוע ומציאות ואיך זיכרון מערבב את הדברים האלה. אני, מישל כבר לא כאן, אבל זו הזדמנות לומר באמת שזו הייתה הרצאה מרתקת מבחינתי. זהו, בואו נתחיל. אני אדבר על עבודת הוידאו הזיכרון השלישי, The Third Memory, של פייר וויג משנת 2000. לדברים האלה שאני הולכת להגיד קראתי מראה כפולה. אני אקדים כמה מילים על הסרט, אחר כך נראה אותו, בעצם את עבודת הוידאו הזו, ואז תשמעו אותי שוב. ב-22 באוגוסט 1972 נכנס ג'ון ויטוביץ' ביחד עם שני חבריו לסניף של צ'ייס מנהטן בנק בברוקלין במטרה לשדוד אותו על מנת לממן ניתוח שינוי מין לבן זוגו. כבר בתחילת האירוע מסתלק אחד משותביו של ויטוביץ' מהזירה ושוד הבנק מסתבך. במהרה הופכת זירת הפשע לבמה עליה מתפתח ספקטקל בין 14 שעות לבד מהשודדים. בני הערובה והשוטרים לוקחים חלק באירוע גם קהל צופים סקרן ומצלמות הטלוויזיה. אירוע שוד הכושל היה אירוע היסטורי מבחינת השידור הטלוויזיוני. זה היה שוד הבנק הראשון שהוא עבר אי פעם בשידור חי בטלוויזיה. אם הסיפור הזה נשמע לכם מוכר, ייתכן שצפיתם בסרט אחר צהריים של פורנות, Dog Day Afternoon, שביים סידני לומד ויצא לאקרנים בשנת 1975. הסרט זכה בפרס האוסקר לתסריט והוא מבוסס על אירועי אותו יום. את דמותו של ג'ון ויטוביץ' מגלם בסרטו של לומט אל פצ'ינו. עבודת הוידאו של פייר וויג, הזיכרון השלישי, The Third Memory, הנה הקרנת וידאו בשני ערוצים, בתשע דקות עם סאונד, המבקשת לשחזר את האירועים מנקודת מבטו של הגיבור, ג'ון ויטוביץ'. פייר וויג
איתר את ג'ון ויטוביץ' וביקש ממנו לשחזר על סט שמדמה את סניף הבנק את אירועי היום שהפכו לסרט ההוליוודי. בעת השחזור נע ויטוביץ' בין כמה תפקידים. הוא פושע שמשחזר את הפשע שביצע, הוא השחקן הראשי, והוא גם הופך להיות הבמאי שמחלק הוראות ליתר המשתתפים על הסט. במהלך השחזור מספר ויטוביץ' שלפני השוד הוא וחבריו הלכו לראות את הסרט הסנדק, בו שיחק אל פצ'ינו וממנו שאבו השראה. המציאות והקולנוע ישיקו שוב זו לזה, כאשר אל פצ'ינו יגלם את ויטוביץ' בגרסה ההוליוודית, ואילו כאן, בגרסה של פייר וויג, ישחזר ויטוביץ' את דמותו שלו בהשראת משחקו של אל פצ'ינו. פעולת השחזור חושפת את המראה הכפולה בה משתקפים המציאות והקולנוע. עבודת הוידאו, הזיכרון השלישי, מצביעה על נקודת המפגש שבין מציאות, זיכרון וקולנוע. ניתן לומר שבעבודה זו מבצע פייר וויג ניסוי לבחינת ההשפעה של הדימוי הקולנועי על הבניית הזיכרון. האירוע כפי שהתרחש במציאות מהווה את הבסיס לזיכרון הראשון, זה הזיכרון של ויטוביץ'. הזיכרון השני מתבסס על סרט הקולנוע ההוליוודי, והזיכרון השלישי מובנה כהיבריד המורכב מהשילוב המתעתע שבין זיכרונותיו של ג'ון ויטוביץ' מהאירוע בטרם צפה בסרט ההוליוודי לבין זיכרונותיו מהסרט. רעיון זה בא לידי ביטוי גם בחומרים המצולמים מהם מורכבת העבודה. אחד, זה הפוטג' האורגינלי שצולם על ידי צוותי טלוויזיה בזמן האירוע. שניים, קטעים מתוך סרט הקולנוע אחר צהריים של פורענות. ושלוש, זה השחזור שמבצע ג'ון ויטוביץ' של הסט שבנה פייר וויג. לצורך המחשת הסינתזה ההיברידית שבין רמות הזיכרון השונות של ויטוביץ', משתמש וויג בהקרנת וידאו דו-ערוצית. אשר השחזור, כלומר הזיכרון השלישי, וסרט הקולנוע, פה הכוונה לזיכרון השני, מופיעים בה לסירוגין. הפוטאג' של הסיקור החדשותי של האירוע מציין את הזיכרון הראשון, מופיע בסוף העבודה. יש כאן שני ערוצי וידאו, שתי מצלמות, שתי נקודות מבט וגיבור אחד שמסובך בתוך שני נרטיבים. מחד, לג'ון ויטוביץ' יש בעיה עם סרט הקולנוע שאינו, במרכאות, נאמן למציאות. ומאידך נדמה שוויטוביץ' הפנים אספקטים של דמותו הקולנועית, כך שבעצם הוא משחזר גם אותה. ברגע אחד במהלך השחזור, כאשר רוצה ויטוביץ' להדגיש את מה שהיה במציאות, הוא אומר את המשפט In the real movie. פליטת הפה הזו מחברת את שתי העלילות, את המציאות ואת הקולנוע. בשנת 1975, שלוש שנים לאחר האירוע ולאחר שצפה בסרט אחר צהריים של פורענות בעת שהייתו בכלא, כתב ויטוביץ' מכתב לניו יורק טיימס, אותו ביקש לפרסם. במכתב גולל ויטוביץ' את טענותיו כלפי יוצרי הסרט, שלטענתו רק 30% ממנו אכן קרו במציאות, על אף שיוצר הסרט, יוצרי הסרט הצהירו שהוא מבוסס על סיפור אמיתי. במכתב תיאר את האירוע מנקודת מבטו, הוא ביקר את הסרט בעיקר על כך שיש בו רמיזה על העסקה שעשה כביכול עם ה-FBI ובגד בשותפו לפשע. זה הוא גם אומר כאן בעבודה. ויטוביץ' כתב שבסרט העובדות העיקריות אכן נכונות, אכן מוצגות בצורה שגויה. מטרתו, כך כתב, הייתה למנוע מהאירועים להיזכר כפי שהוצגו בסרט על העיוותים, הסילופים ואי הדיוקים שבו. במכתב תשובה דחה עורך הניו יורק טיימס ויליאם הונן את פרסום המכתב כך, אני תרגום שלי: אני מצטער מאוד לסרב לכך, אבל המאמר הזה פשוט לא עובד עבורנו. הבעיה היא שאני פשוט לא מאמין שהבנת לעומק את המניעים לפשע שלך ואת מערכת היחסים המורכבת בין אומנות ומציאות במקרה זה. אז עד כאן, ו... ואני מזמינה את יאיר. טוב, שלום לכולם. כשהתחלנו להיפגש, אגור ואפרת ואני התחלנו לעבוד על היום עיון הזה, אז הבנו שאנחנו רוצים לייצג קודם כל
שלוש עמדות שונות לגבי ההתייחסות לקו התפר בין הדוקומנטרי לעלילתי. כמובן שצירפנו עוד אנשים שכל אחד יתרום את חלקו באותה התבוננות שהיא מהרלוונטיות ביותר שיש היום לכל סטודנט שנמצא פה. כל צופה בסרטי קולנוע לאחרונה רואה כל הזמן את ההתמודדות הזאת והשאלה הזאת שעולה לגבי האופן שבו המציאות והקולנוע מתייחסים ומייצרים איזה שהם מסמכים, חלקם בדיוניים, חלקם דוקומנטריים, חלקם גם וגם, ומה פשר הגם וגם הזה. בקיצור, נושא מרתק שלפחות בשיעורים הדוקומנטריים שלי עולה כל הזמן, מה זה בכלל קולנוע דוקומנטרי, מהי שאלת האמת בתוכו וכולי. כך שאני גם מצרף עוד עמדה, עוד נקודת מבט לשאלה הזאת, לתהיות האלה שעולות שוב ושוב. לפני כמה שנים הייתי באמסטרדם בפסטיבל שנקרא אידפה, זה פסטיבל של קולנוע דוקומנטרי, וצצתי ברשימה, ואחד הסרטים, סרט שנקרא The Idle One, לפחות באנגלית, סרט פיני, לא זוכר את השם של הבמאי, משהו כמו הבטלנים, כך נקרא גם במקור הסרט של פליני, באנגלית The Idle Ones, ואמרתי לעצמי, מעניין, בטלנים פינים, מה יכול להיות רע? הלכתי לסרט, וסרט שמתאר עיירה פינית שכוחת אל, וצעירים שלא עושים כלום לאורך הרבה מאוד שעות של חייהם. עושים קצת חרקות על אופנועים, שותים כמובן הרבה בירה ומשתכרים, בקיצור, מין צורת חיים כזאת. תוך כדי הצפייה בסרט, עכשיו, לא אמרתי, אידפה זה פסטיבל של קולנוע דוקומנטרי. זה בעצם הפסטיבל כאן של הקולנוע הדוקומנטרי. כך שאתה נכנס לסרט, אתה מצפה לראות סרט דוקומנטרי. תוך כדי הצפייה בסרט, משהו בזוויות הצילום, במיזנסצנות המדויקות, בעובדה שהסיפור מסופר בצורה מאוד מאוד רהוטה, גרם לי לאיזשהו ספק. זה אומנם אידפה, זה אומנם פסטיבל של קולנוע דוקומנטרי, אבל מה אני רואה בדיוק? סרט דוקומנטרי? החיים, כן, חיים מאוד יומיומיים, אין סצנות גדולות מהחיים, אין איזה פשע בסרט, אבל כאמור משהו בצורה הקולנועית הצרופה עורר שאלות ותהיות. הסרט נגמר, עולות הכתוביות, ובאמת אני רואה הדמות X משחק אותה שחקן Y, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה הדבר הראשון שעולה, זאת אומרת רשימה של קרדיטים. אנשים פה נון אקטורס מן הסתם, כי אתה רואה גם בהתנהגות שלהם ובאופן ההתנהלות שלהם שהם לא שחקנים מקצועיים, גם אחר כך חקרתי את העניין, נון אקטורס שיחקו, אבל שיחקו בתור דמויות עם שמות אחרים, ומן הסתם מישהו שם תכנן את מה שהולך להיות, ונכון שזה משחזר את החיים שלהם, אבל הוא משחזר אותם באופן שלא הייתי מגדיר אותו דוקומנטרי. יש פה סך הכל נון אקטורס שקיבלו הוראות בימוי ממישהו. אבל העלייה הזאת של הכותרות היא ככה הדהימה אותי וגם גרמה לי לאיזו תחושה מאוד חזקה של, של, של סיפוק ואף עונג, כי פתאום יכולתי לראות את כל הסרט שזה אתה סיימתי לצפות בו מתוך רטרוספקציה. פתאום הבנתי שהסרט הזה הוא אכן בפסטיבל של סרטים דוקומנטריים, וזה רק בגלל האופן שהוא בעצם שואל את השאלה מה זה בכלל דוקומנטרי, ומאיזה רגע סרט עלילתי הופך להיות דוקומנטרי. זאת אומרת, הוא הופך להיות חלק מהדיון של מה זה בכלל קולנוע דוקומנטרי. ולכן יש לו מקום בפסטיבל ראוי שמכבד את עצמו כחלק מדיון ופתיחה של סימן שאלה גדול לגבי מה זה התחום הזה שנקרא קולנוע דוקומנטרי. עכשיו, בסרט הזה אני נזכרתי ממש שנה, שנתיים מאוחר יותר, כשהוא כאן בארץ ולא רק בארץ, סרט שנקרא פור טרנזיט. זה סרט שעשה הני אבו אסד, לאחרונה עשה את הסרט אומר, שהתחרה על האוסקר, עשה את הסרט גם גן עדן עכשיו, מי שראה, סרט עלילתי לכל דבר. במאי מנצרת, אבל שנים חי כבר בהולנד, ומשם עושה את הסרטים, מגיע מדי פעם לגיחות, והוא עשה סרט על נהג של פור טרנזיט, שמוביל מעשה יום ביומו, פועלים פלסטינים אל ישראל, ו... מהקו הירוק חזרה לכפרים, מעשה שתי וער. בתוך הסרט יש רעיונות עם חנן אשראוי, עם במאי אמריקאי, כל מיני אנשים, רעיונות שקורים בתוך הפור טרנזיט. זאת אומרת, הסרט נראה על פניו כסרט דוקומנטרי לכל דבר. גם האופן שהוא מצולם בווידאו מאוד מאוד רף, מאוד לא מהוקצע, ההפך מהסרט הפיני שדיברתי עליו קודם. ואין לכאורה שום ספק, זאת אומרת, אין סיבה להטיל ספק בזה שאנחנו רואים סרט דוקומנטרי.
מצד שני, כמישהו שהוא קצת יותר מיומן, או למד להיות מיומן, שמתי לב לכמה דברים מוזרים. למשל, יש בסרט רגע שבו הוא לוקח בטרנזיט שלו מישהו שמזייף DVD, או שזה ה-CD, אני כבר לא זוכר, ופתאום יש 10 דקות דיון בתוך המכונית על מה זה בכלל זיוף, והאם יש דבר כזה זיוף, ומהו המקור, ומהו העתק, והאם יש דבר כזה שנקרא העתק, אולי הכל העתקים, אנחנו העתקים, גנטית אנחנו העתקים של ההורים שלנו. אמרתי לעצמי, מה, למה? למה הבמאי לוקח 10 דקות מתוך הסרט לדיון הזה? אחר כך יש סצנה נוספת, שבה רואים אוטובוס, את הפורטרנזים מבפנים, ויש מריבה קולנית בין קבוצה של גברים, האם להדליק או לכבות את המזגן. צעקות ומריבות וכל זה, נראה בסדר, אותנטי. לפתע נכנסת בחורה, ברגע שהיא נכנסת, דממה דקה. כולם מתנהגים כמו ילדים טובים. ברגע שהיא יורדת, צעקות נמשכות ומקללים וכמעט הולכים מכות. משהו בסיטואציה המוקצנת הזאת, שוב אמר לי, משהו פה מאוד מוזר. ובעצם הבנתי שאני רואה סוג של מוקיומנטרי, זאת אומרת סרט עלילתי, שמתחפש לסרט דוקומנטרי, וחיכיתי שבסוף הסרט, אכן, כמעשה הפיני, יעלו הכותרות, ואנחנו נראה שאכן נהג הטרנזיט הוא, יש לו שם, הוא משחק בתפקיד של בן אדם עם מישהו, עם שם אחר. זאת אומרת שיש שחקנים פה, שיש פה בעצם מעשה עלילתי, שהוא כמובן מתייחס ושואף לייצג מציאות קיימת, אבל זה לא סרט דוקומנטרי. זה לא במאי שלקח מצלמה ופשוט נתן לבן אדם לנסוע ולעקוב אחרי ההתרחשויות האלה. מסתבר שהאדם, התפקיד הראשי הוא של שחקן ששנה, שנתיים לפני זה שיחק בסרט אחר של הנייה בו הסרט, בתפקיד אחר לגמרי. זאת אומרת, אנחנו בעצם במעשה עלילתי. וכשהכותרות בסוף הסרט לא עלו, וציפיתי שהם יעלו, והבמאי לא חשף את העובדה שלא מדובר במסמך דוקומנטרי שבו הוא עקב אחר נהג פור טרנזיט ולחד במצלמתו את ההוויה, את המציאות שקורית סביבו, אלא מדובר בסרט מתוסרט שמתחפש לסרט דוקומנטרי. הדבר הזה שהעובדה שאני אבו אסד לא עשה את זה גרמה לי להרגיש מאוד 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 מרומה. כל כך הרגשתי מרומה שאפילו מצאתי לנכון לכתוב מכתב לאותה תקופה בעיתון העיר, הייתה, זה עכשיו בלוג באינטרנט, זה נקרא סינמסקופ של יאיר רווה, לא יודע אם אתם מכירים, אם לא שווה לכם להכיר, אז יאיר רווה בגלגול הקודם שלו היה עיתונאי בעיתון העיר, והיה לו את המדור הזה סינמסקופ, אני כתבתי מכתב, מחאה, על זה שהבמאי לא גילה את הדבר הזה, לא הראה לנו שהדברים שאנחנו צופים בהם, אנחנו רואים, כולל קטעים אלימים מאוד, הכל מבוים, הכל מבוים, הכל מתוסרט, כן? נוצר סימפוזיון שלם, ענו לו גם כן, אפילו היה סימפוזיון בסינמטק בזמנו, נדמה לי שאבי לקח חלק בו. בקיצור, השאלה עלתה טעונה, אני הייתי קצת במיעוט, כי מול העולם הפוסט-מודרני והפילוסופיה שמטילה ספק, תמיד טילה, כן? אצל לייבניץ אנחנו מונדות שכל אחד מאיתנו חווה את העולם שלו. מול כל התיאוריה הזאת מצאתי את עצמי מאוד מאוד אאוטסיידר באיזשהו אופן, קצת ארכאי אפילו. מה זה מציאות בכלל, והיום בכלל, והאם יש דבר כזה? אני חייב לציין שאני מאמין שיש דבר כזה שנקרא אורה ליצירה הדוקומנטרית. אגור הזכיר את זה קודם, את ההסכם הבלתי כתוב שיש בין היוצר הדוקומנטרי והקהל שלו. נכון, הקולנוע הדוקומנטרי הוא לא אמת, הוא לא אובייקטיביות. יש נקודת מבט, יש סובייקטיביות ספציפית, יש במאי שבוחר או במאית שבוחרים ברגע מסוים, בזווית מסוימת, לבחור לעשות אקט קולנועי כזה או אחר, לשאול שאלה, אחר כך כל החומר מגיע לחדר עריכה, אז עושים לו סלקציה נוספת, הכל סובייקטיבי, אין אובייקטיביות בקולנוע דוקומנטרי. אבל יש דבר אחד שהוא בעיניי מאוד חשוב, הקולנוע הדוקומנטרי שואף באופן סובייקטיבי כאמור, אישי לחלוטין, לייצג מציאות קיימת. כזאת שהייתה לפני ואחרי מעשה היצירה. האנשים קיימים,
אנחנו מייצגים אותם, אנחנו מספרים סיפור איתם, אנחנו מנצלים את יכולותינו ומייצרים מניפולציות, כי סרט, כמו כל יצירת אמנות, היא קוראת את הרגשות של הצופים ויודעת, אמן טוב יודע כיצד להפעיל את הרגש ואת השכל, כיצד ליצור מניפולציה במובן החיובי, אני חושב, של המילה, לא במובן השלילי, הדוגמטי. אבל עדיין המציאות הזאת, המיוצגת, הסובייקטיבית, היא כזאת שקיימת. אם נהג הטרנזיט הוא שחקן, אני רוצה לדעת שהוא שחקן. והידיעה הזאת היא נראית לי עקרונית. ניסיתי לחשוב כיצד לשכנע, כן, ולהביא את הטיעון שלי באופן אולי האולטימטיבי ביותר, ובהיותי גם כן בעקבות מישל דור שני, שגם עסק בזה בסרטים שלו, לא יכולתי שלא להגיע בסופו של דבר, כמובן, לשואה. כן? אנחנו תמיד מגיעים בסופו של דבר לשואה. אז לא חשבתי שנעשה את זה, אנחנו מקדימים בשבועיים, אבל בכל זאת אנחנו חוזרים אל הנושא הטעון הזה. אני רוצה להציג בפניכם סצנה, לא סצנה, רגע מסוים, או שלוש דקות מסוימות, מסרט, אולי הסרט החשוב ביותר שנעשה על השואה, והוא כמובן שואה של קלוד לנצמן, 9.5 שעות, שיש המשך לזה עכשיו עם אחרון הלא צדיקים וסוביבור, הוא סוג של לקחת את החומרים ולעשות איתם יצירה נוספת. אדם שכל חייו מקדיש בעצם לייצוג הדוקומנטרי, אני מדגיש, של האירוע הזה, כן? הסצנה שאני רוצה להראות לכם היא סצנה שאני חושב שלא יעלה על הדעת שהיא תתקיים ושבסופו של דבר אנחנו נקבל את האינפורמציה, כן? לא בסרט עצמו, אלא אחר כך יתברר לנו שמה שראינו הוא בעצם לא רגע דוקומנטרי אותנטי, כן? צילום של משהו שקרה במציאות עם אנשים אמיתיים, כן? לא שחקנים. אני חושב שהסצנה הזאת, אני קראתי להרצאה הקטנה הזאת, שתיקת הספר. אני חושב שהשתיקה הזאת, שאתם הולכים תכף לחוות עוד פריבילגיה של הקולנוע הדוקומנטרי, היכולת להראות שתיקה ארוכה כהווייתה. השתיקה הזאת, אני חושב, היא השתיקה הרועמת ביותר שיכולה להיות, וזאת שבעצם מוכיחה שהצורך בקיום ההסכם הזה בין היוצר הדוקומנטריסט, או לא, אם הוא לא, אז תגיד שאתה לא, כן, לבין הצופה, הוא הכרחי. הסצנה היא סצנה שלקוחה מהחלק השלישי של שואה. הסצנה מאוד מאוד ארוכה, שבה לוקח קלוד לנצמן, ספר לשעבר, שנקרא אברהם בומבה, הוא מביא אותו לארץ, מביא אותו למספרה בחולון, ומחליט שאת הרעיון איתו, בניגוד לרעיונות אחרים בסרט, הסרט הוא כולל כמעט רובו רעיונות, הרעיון איתו הוא יעשה במספרה בזמן שהספר מספר. אנחנו נכנסים לסצנה לקראת הסוף שלה, אחרי שהוא מתאר לנו איך הוא הגיע לאושוויץ, איך שאלו מי פה ספר, וזה הדבר שהציל את חייו, והוא וכמה ספרים עמדו בשער של תאי הגזים בכניסה, וסיפרו את האנשים כדי לקחת את השערות אחר כך לצורך התעשייה הגרמנית. הסצנה היא כמובן קשה, טעונה, הוא מספר לפרטי פרטים, כמו בכל הסרט הזה, הרי הוא פורט את השואה לפרטי פרטים, זו הגדולה של הסרט הזה, זה לא איזה אירוע מטאפיזי, זה משהו שקרה בחיים, והוא תמרור אזהרה גם, מפני שעות אחרות שיכולות לקרות ככה. אז הוא מספר איך הוא הגיע לשם, איך הוא התחיל לספר, וברגע העוצמתי ביותר שאנחנו לאט לאט נגיע אליו עכשיו, אני מקדים את הסצנה הארוכה הזאת והמדהימה, הוא מספר מה קרה כשלפתע הגיעו נשים מהעיירה שלו, כן? נשים שהוא הכיר, נשים שהיו ידידות שלו, נשים שהוא ראה אותם רק לפני כמה שבועות ברחוב, ועכשיו הוא צריך לגזוז את שערן, והוא יודע בדיוק לצורך מה, הוא יודע בדיוק לאן הן הולכות. ההוראה גם של הנאצים הייתה, הראשון שמגלה מה אתם עושים פה, מקבל כדור בראש. כך שהוא גם לא יכול לגלות להם באמת מה יכול לקרות. אנחנו נצטרף לרגע הזה, שהוא אחד הרגעים המכוננים לדעתי בהיסטוריה של הקולנוע הדוקומנטרי, ואני חושב שהסצנה הזאת יכולה להדגים טוב מאוד את הצורך
לשמר את האורה הדוקומנטרית, קצת יותר על זה בהמשך, בואו נראה את, את הסוף של הסצנה או לקראת סוף הסצנה. Their day and night between their people, between their bodies, men and women, your feeling disappeared. You were dead with your feeling. You had no feeling at all. As a matter of fact, I want to tell you something. At the Geshem, when I was chosen in over there to work as a barber, some of women that came in from a transport from my town, from Chelsea-Hall, and from the women, from the number of women, I know a lot of people. You knew them? I know them. I live with them in my town. I live with them in my street. And I was, some of them, they were my close friends. And when they saw me, all of them started hugging me. Hey, this and that, what are you doing here? What's going to happen with us? What could you tell them? What could you tell a friend of mine? He worked as a barber. He was also a good barber in my hometown. When his wife and his sister came into the guest chamber, don't keep me wrong with that, please. Please, in this book. I told you today it's going to be very hard. אתם יכולים לראות את הסרט הזה, אמנם סוף שבוע לזה ועוד איזה יום להתאושש, אבל בעיניי חוויה יותר מרויה.
הייתי קורא לזה חוויית חובה מכוננת לכל סטודנט בוודאי פה וכל אדם. כך אני חושב לפחות. והשלוש דקות האלה, השתיקה הזאת, תחשבו שהייתם מגלים שזה לא אי בומבה שהובא מארצות הברית, זה שחקן, שחקן איכותי, שהוא מגלם את דמותו של ספר מסוים, שהוא אוסף של אולי תחקירי של כל מיני ספרים אחרים והשאר זה המצאות תסריטאיות. הטקסט עצמו הומצא, נכתב, כולל קולו של קלוד לנצמן, שאומר, אני מבקש סליחה, אנחנו חייבים לעשות את זה, מפציר בו, מתחנן כמעט. תארו לכם שמתברר שזה זה פיקשן. זה סרט עלילתי שנראה כמו סרט דוקומנטרי, אבל הוא בעצם סרט עלילתי לחלוטין. אני חושב שהמחשבה הזאת היא בלתי נסבלת. אני מביא כמובן רגע מכונן ומאוד מאוד קיצוני אולי, אבל אני חושב שבדיוק ברגעים האלה אפשר למדוד ובאיזשהו אופן להגדיר עמדה. אני חושב שהאור הדוקומנטרית הזאת, הידיעה שלנו שמה שאנחנו רואים לפנינו זה ספר אותנטי שהיה שם, שנמצא עכשיו בחולון, ולבקשת במאי קולנוע מספר כדי לעודד אותו, כדי להזכיר לו, כדי לייצר את הקונסטלציה הכי מתאימה לסצנה. מחשבה דרמטית, אין ספק, מניפולטיבית, אין ספק. אבל בגבולות הדוקומנטרי, אנחנו מביימים, אנחנו מביאים אנשים למקומות מסוימים, אבל אנחנו לא אומרים להם מה להגיד. אנחנו לא מייצרים סיטואציה שקרית שנראית לצופה כדוקומנטרית צמימה. אני חושב שהדבר הזה הוא בנפשנו. אני חושב שאנחנו צריכים לביים כל הזמן, לייצג את עצמנו כל הזמן, להיות סובייקטיביים, בוודאי. אין אמת בקולנוע הדוקומנטרי, הכל סובייקטיבי, אבל אנחנו חייבים לשמור על הקוד הזה, על האורה הדוקומנטרית הזאת, ולהמשיך לספר סיפורים ולייצג את המציאות לשיטתנו, אבל לייצג מציאות קיימת, אנשים קיימים, ואני חושב שהדבר הזה הוא דבר שהוא הכרחי. לסיום ההרצאה הקטנה הזאת, כאמור, הניסיון שלנו לגרום לכם לחשוב בעצם. כל אחד מציג פה עמדה, העמדות לא אמורות בהכרח להתאים, לעתים אפילו הן סותרות. המטרה שלנו בסופו של דבר זה שאתם תקחו את זה הביתה. תחשבו. בפעם הבאה שאתם עושים סרט דוקומנטרי, אנימציה דוקומנטרית, so to speak, אם יש דבר כזה, כן? כל הדברים האלה, אני חושב שאתם צריכים להתמודד עם זה. להתמודד עם זה ולתת את התשובות ביצירות שלכם, כך שכל אחד מאיתנו מייצג עמדה, גם אני, זאת העמדה שלי. לסיום הזווית הפרטית הזאת שלי, אני רוצה להציג סרט שבעיניי עושה עבודה נהדרת במיזוג ובתשטוש המכוון של קו התפר בין הדוקומנטרי לעלייתי. הוא עושה את זה גם אתית, כי אנחנו מדברים בעצם על אתיקה, כן? על מוסר, על נכון, לא נכון, כן? על ראוי, לא ראוי, על איך להתנהל כבני אדם בתוך חברה. אז האתיקה הזאת שבאיזשהו אופן אני קורא להיות מודעים לה, נשמרת בצורה מאוד מאוד יעילה, הוגנת, ובסופו של דבר מתפקדת דרמטית. בסרט צנוע, קטן, שהוא בעצם סרט סטודנטים, סרט גמר של סטודנט שב-91-92 אף אחד לא שמע עליו. סטודנט בוגר סם שפיגל שנקרא דוד אופק. היום דוד אופק הוא מהדוקומנטריסטים המובילים בארץ. אפשר רק להזכיר את הרוג ה-17 שהוא סרט יוצא מן הכלל, שאתם לדעתי חייבים לראות. זה סרט הגמר שלו. זאת אומרת, הצהרת כוונות של סטודנט ברגע שהוא גומר ללמוד וכשהוא חושב על העתיד שלו, כך שזה נראה לי נורא רלוונטי להראות לכם סרט סטודנטים, כן? זה עוד אתם, עוד שנה, שנתיים, שלוש, החומרים שאתם מביאים, ההתמודדות שלכם עם המציאות, אם אתם רוצים, ממש לא חייבים לעשות סרטים דוקומנטריים, ממש לא, אבל מי שפה כן רוצה להתמודד עם האספקט הזה, דוקומנטרי, קולנוע,
אני חושב שהסרט הזה יכול להיות לו מאוד מאוד רלוונטי, כי דוד אופק רצה לעשות סרט שמבוסס על זיכרונותיו ממלחמת המפרץ הראשונה, והזיכרון שלו מהלילות האלה, שאתם אולי אתם זוכרים לא יודע, אולי אתם לא זוכרים אפילו, זיכרונות שלו באותם לילות שבהם הצפירה נשמעה ואנחנו היינו צריכים לשים את המסכות המגוחכות האלה על הפנים, ובעיקר להסתדר עם כל הסיטואציה הזאת עם אבא, אמא וסבתא. אז את הזיכרונות האלה, שזה מתחיל מזיכרון אותנטי, דוד אופק מאבד את זה לתוך יצירה שהיא כל הזמן מזגזגת בין הדוקומנטרי לעלילתי, אבל עושה את זה באופן שאנחנו מודעים לזה, כן? באופן שהוא לא משקר לנו, הוא לא מתחפש למשהו אחר, הוא יוצר יצירה היברידית שבדרכה שלה מצליחה לגעת בצורה מאוד חמה, גם הייתי אומר, וחיונית במציאות, להביא משהו בצורה מאוד משכנעת, ועם זאת ליהנות מהחופש היצירתי שעולם הפיקשן נותן לנו. אז היברידיות משובחת בעיניי, סרט קצר, רבע שעה, סרט גמר של סטודנט, לימים דוקומנטריסט בישראל, דוד אופק, וזה אני מסיים, אז בואו נראה, תודה. Very serious.